מעמקה, יום 4! יש, היום לא טעיתי. זה יצחיק אותי קצת, שבאתי לארוך ואני כזה, למה אמרתי יום 2? אני לא יום 2. למה נהג אוטובוס מצפצף לי? היום אני עושה יום ללא איפור, והתקלחתי ואני נותנת לשיער שלי להתייבש טבעי. לפחות פעם בשבוע אני אוהבת לעשות יום כזה, לתת לאור שלי להירגע, לתת לשיער שלי להירגע. עכשיו אני בדרך לדואר לאסוף, יש לי מלא דברים מחכים לי בדואר ללכת לאסוף. אין לי מושג מה מחכה לי בדואר, להגיד לכם את האמת, וזה ממש כיף, זה הכי כיף להגיע לדואר וכאילו אין לך מושג. בוא נקווה שזה לא איזה דוח. אוקיי, חזרתי לאוטו אחרי שחכיתי, אני לא צוחקת, 45 דקות בדואר, תורים מטורפים. טוב, הקופסה שאני קיבלתי זה הפאה שלי שהזמנתי מבלק פריידיי, אז אני ממש שמחה שזה הגיע, והאמת שזה הגיע נורא ממש מהר, כאילו מחול. עידן קיבל עוד דוח מאיטליה, אני רואה מוורונה, הוא כבר קיבל דוח אחד כשהיינו כאילו מבולוניה. קיצור, עידן נסע יותר מדי מהר כנראה בחול. קיבלתי מכתב מעיריית תל אביב יפו שתשלום קנס על חנייה. אומייגאד, קיבלתי דוח על חנייה בתל אביב. מה? עכשיו הבנתי. חניתי באזור שהייתי בטוחה שזה מותר לחנות, ועכשיו אני רואה שזה היה טעינה ופריקה בימים ככה וככה בין השעות 7:30 עד 8:30, ואז שוב בין השעות 2:30 עד 5:30. ומתי קיבלתי את הדוח? באיזה שעה? ב-11:54. אז איך זה יכול להיות? נראה לי שאני בסדר, נראה לי שאני הייתי בסדר. הדוח בשעה 11:54, והשלט הוא, הנה יש כאילו תמונה של השלט, וכתוב בתוקף מ-7:30 עד 8:30, ואז שוב מ-14:30 עד 17:30. אז למה קיבלתי דוח? טוב, אז אנחנו נלך לפצות על האכזבה שאני מרגישה כרגע בללכת לקניון. אני חייבת לקנות קצת בגדים, כמו שאמרתי לכם אתמול, ובעיקר אני רוצה גם לקנות נעליים. אני מרגישה שאני פשוט כל הנעליים שלי ארוזים, וכל מה שיש לי זה רק מגף אחד ומלא כפכפים ועקבים לקיץ וכאלה, אז זה לא מתאים, אז אני חייבת לקנות איזה נעל כזה. אז יאללה, בואו נלך לקניון, וואו, וכבר הגיע הזמן שאני אוכל משהו. וואי, יום שלם הייתי בקניון והיה מה זה מוצלח, ואני יודעת שזה יישמע הכי כאילו, איך אומרים, כאילו first world problems, כאילו איך אומרים את זה בעברית, כאילו צרות של עשירים, זה מתורגם בערך, אבל הכי first world problems, כאילו צרות של עולם ראשון, של עולם מודרני, של עולם צרכני. אבל האמת, זה לא קורה לי הרבה שאני כאילו מוצאת מלא דברים שאני אוהבת. רגע, מאיפה אני יוצאת מפה? הנה מפה. זה קורה כאילו מלא בזמן האחרון שאני הולכת ואני ממש רוצה לקנות ואני לא מוצאת משהו שאני אוהבת, או שאין במידה שלי, או שאני מרגישה שזה לא מחמיא לי, או לא יודעת מה. היום היה פשוט יום מוצלח. אתם מכירים את הימים האלה? יום, אני חייבת משקפי שמש. אני הולכת עכשיו לאסוף כבר את הבנות מהגן. אני אומרת לכם, הייתי שם באמת יום שלם. פגשתי מלא צופות שלי גם בקניון, שזה היה נחמד. מלא בחורות שעובדות בחנויות. וגם בנים, ובאמת שאני ממש מרוצה, כי בעיקר קניתי נעליים. אני אראה לכם בהמשך, אולי נהפוך את הוולוג הזה לסוג של גרירה, ואני אראה לכם את כל מה שקניתי היום. דיברתי עם אחת המוכרות בחנויות, כשקניתי באלדו, לא מעט, אז דיברנו בזה, ואז אמרתי לה, אני אגיד לך את האמת, לעשות קנייה אחת גדולה בעונה, במקום כל שבוע לבוא לקניון ולקנות כאילו סתם חולצה פה או שם, זה הרבה יותר חסכני תכלס. אני יודעת שאולי זה לא נשמע ככה, אבל זה נכון, כי כשאתה בא פעם אחת ואתה קונה במרוכז,
אתה קונה חכם, אתה אומר, טוב, כמה סמלות אני כבר צריכה, טוב, כמה מכנסיים, טוב, כמה נעליים, אתה קונה כזה אחד מכל סגנון. וכשאתה כל פעם בא לקניון וקונה טיפה טיפה, אז אתה כבר שוכח מה יש לך וכבר מה קנית, ובעיניי זה הרבה יותר חכם, ובגלל זה אולי מדי פעם זה נראה כאילו אני קונה הרבה, אבל אני באמת לא קונה הרבה יחסית, כי בדרך כלל אנשים באמת הולכים וכל פעם קונים משהו, אני פשוט, אין לי זמן גם לעשות קניות, אז אני בדרך כלל עושה כזה קנייה אחת מרוכזת כמו שעשיתי היום, וזהו, וזה יספיק לי, כאילו עד האביב עכשיו מבחינתי. הגעתי עכשיו לקימוש ודניאלוש ושרונוש, ומאז פה. איזה מידה. והם קצת בשוק מהכמות שקניתי. נראה לכולם מה קנינו. בוא נתחיל עם זה, עם הכי מרגש. כי אני מלא זמן רוצה נעלי בית, כי הם פשוט ארוזים. אוף, אני כאן. אז רציתי נעלי בית, והיה אחד והשני ב-50%. אני גם רציתי נעלי בית. אז זה כבר יצא משתלם, כי לקחתי את הנעלי בית. חליפה? גם רציתי כאלה. אפור שחור? לא, רציתי את הטבעי. אני לא יודעת אם אתם זוכרים את זה, אבל ג'אנגו אכל לי את האג. אני זוכרת, ועל החורים באמת, הלכתי איתם בבית. זה היה לפני מלא מלא זמן, ומאז לא כאילו קניתי אותם, לא חידשתי לעצמי. אז כבר אחרי זה 4 שנים נראה לי הגיע לי זמן. קנית נמוך? נמוך אבל הפעם. יש לי כאלה בגבוה. יש לי כזה בגבוה, ויש לי חום ושחור בבינוני. עכשיו יש לי כזה בקטן. יש לך הכי בהיר, היום הוצאתי את האג מהארון. רציתי ללבוש אותך. נו, זה הכי מזג אוויר לאג. נכון? ואם אומרתי חום אימים. לא, היום חם. אבל לא אומרים שהולך להיות ממש קר בהמשך השבוע. ניין ווסט. מוכנים לזה? רציתי מגפון. עם הכיף קטן שיהיה נוח, והקאץ' פה זה שיש ריצ'ראץ' וממש יפה על הרגל, והוא סופר סופר נוח, זה האור הכי רך שיש, וכן. שרון, את בטח תאהבי אותם, נכון? קלאסי כזה. קלאסי. תמיד טוב, קלאסי תמיד טוב. חובה לכל אחד, סתם. לא חובה, שום דבר פה לא חובה. פה, רגע. אתה מתחיל בתיקים? אז באלדו יש להם מלא תיקים שהם קצת כאילו inspired by Gucci, Fendi וזה, אז ממש אהבתי את זה, והאמת שזה עולה הרבה הרבה פחות מלקלוט את המקור. ואתה תקלוט inspired במקום זיוף. נכון? אז זהו, זה לא זיוף, זה inspired by, ובעיניי ממש יפה, נכון? יכול להשלים לוק כאילו בכיף. מה מצאת אריה? תביא את התיק, כן, וואו. אז גם זה, חכו לפני שאתם אומרים שזה מזעזע, תדמיינו את הסמלה השחורה מקטיפה שקניתי. זה, את יודעת למה זה דומה לדולצ'ה גבאנה הזה? בדיוק, אני אמרתי להם בחנות, זה כאילו קצת גוצ'י עם הנחש פה, אבל הפרינט כאילו דולצ'ה, מזכיר. ומה שאני אוהבת שזה מספיק גדול, אז אפשר להכניס בפני מצלמה. אם אתם שומעים את אריה ברקע, אז היא ממש נלהבת. אז תדמיינו סמלה מקטיפה שחורה שתכף אני אראה לכם אותה, ומגף שחור, וזה. זה, רציתי משהו נוח. שייתן inspired by Gucci קצת, אבל שוב, לא זיוף. נגיד בסטיב מדן יש ממש זיוף, כאילו. זה נראה זיוף. זיוף, כאילו, אחד לאחד. זה inspired by, זה היה 200 שקלים. זה בזהב. וזה בזהב, והוא סופר נוח, הוא באמת נוח. שגם תוכל ללכת עם הסמלה השחורה הקטיפה. נכון, ואז תראו איזה יופי, תראו איזה מהמם ביחד. עם הסמלה השחורה. עם שחורה, אדומה, לבנה, מה שתרצו. גם מגף, הרבה זמן רציתי מגף שטוח ש-over the knee. כאילו ככה שאפשר להיות קצת יותר פנסי, אבל עדיין נוח, כאילו יום יום, זה... כי יש לי over the knee רק בעקב, ולא תמיד רוצים עקב. רציתי עוד נעל כזה casual ליום יום. זה מעניין. ובעיניי זה היה מאוד יפה ומאוד נוח. נכון חמוד? מקום הבא זה יאנגה, חנות שאני ממש אוהבת. יש לה ממש דברים חמודים מגניבים. יש להם חלומה. הם מוכרים גם מלא כזה מעצבים ישראלים, סבינה מוסאי וכל מיני כאלה. אז ככה. לא, החלום שלהם מאוד יפה. אז זה...
יו, מה זה חולצה? כן, ממש ממש יפה על הגוף. מה היא אוכלת? היא עשתה משהו באוכל שלא... אין לו אוכל שם. אוקיי. אז חולצה יפה כזה, סמלה מכתיפה שחורה, עכשיו את נסכה לדמיין עם המגף הגבוה והתיק הוורוד, אה? והשרבול כזה. אז בעיניי זה גם ממש יפה, זה עלה משהו כמו 280 שקלים. זה נגיד סתם, לצורך העניין, עם הנעל הזהב השטוחה, בעיניי יהיה ממש חמוד. ממש. אז זה גם סמלה כזו חמודה עם כיסים. מהממת. נכון? ממש. טוב, ב-H&M, פרחוני זה סופר באופנה כרגע. אז סמלה פרחונית מפופטרת. שדווקא זה, נגיד עם המגף שאני לובשת עכשיו אני אוהבת, שנותן איזה קצת אג'. כן, כי זה כאילו מגניב. אתם לא רואים את המגף, אבל הוא אג'י. אז זה גם כזה חמוד. וקניתי מלא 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 גרביונים. זה הכי שם. מלא. שהיה גם אחד והשני ב-50%. אז כאלה. וכאלה עם נצנצים. וכאלה עם נצנצים. ותחרה כזו פשוט רגילה. ונצנצים זהב. שרון צוחקת עליי. וזה שנראה לי הכי מגניב. זה התואבי. מה? זה אטום. Okay. ואז למעלה שקוף, זה נראה כאילו מעל הברך. אוקיי. הבנת? אז כאילו צריכה מגף. בדיוק. H&M יש עכשיו סייל של כל הסריגים ומעילים, הם השני ב-50%. אימא. וקים יודעת שהרבה זמן אני ממש בונה על כל מיני מעילי פרווה. חשבתי שזה הקרית שלנו. נורא לנו קרית כזאת עם פרווה חומה? אז מן הסתם זה לא פרווה, אבל תראו זה יפה. עכשיו זה כאילו יצא באמת לא כזה יקר, כי זה היה, כל אחד הוא 500 שקל, אז השני היה 50%. אה, תביא? בסדר. וואי, הוא נעים. אה, קנית אותו דבר בצבע שונה? הוא לא בדיוק אותו דבר, זה יותר פיטד, וזה גם לא פרווה, זה יותר... כתיפתי כזה. זה יותר כזה כמו... כן, זה שונה. זה כאילו פרווה אחרת, כאילו. נגיד זה יותר מינק, וזה יותר... זה כתיבתי כזה. זה נראה יותר יוקרתי. זה נראה יותר יוקרתי, כן. זה ממש רואים עליו שזה לא אמיתי, אבל זה בכל זאת רציתי, כי אני חושבת שנגיד חום כזה יכול להיות טוב, נגיד אם את רוצה לוק שהוא יותר חומי, נגיד מגף קאמל, סוודר בז' מתחת. וזה ללוק אחר. אני מבינה שאת ממש מנסה למלא את הארון שלך. אין לי ארון. אני חיה מכל הבגדי קיץ שלי, כל הבגדי חורף שלי. לא, את הארון החדש. הארון החדש, בעזרת השם, יהיה מפוצץ כבר. כבר. אבל זהו, זה הקנייה שלי היום. מקווה שנהניתם מהקנייה שלי. כי אני נהניתי. כי אני נהניתי מאוד. אני פה עם דניאל. והחלטנו שזה רגע מתאים, אריה הולכת לישון, והיא רואה טלוויזיה למעלה עם מיה. רגע מתאים לגלות מה יש בקופסה שהבאתי היום מהדואר. למרות שאני יודעת, אבל דניאל לא יודע. רוצה ניחוש? מה? תנחש. זה משהו שהזמנתי בבלק פריידי מחול. מה נראה לך? איפור? לא. זה לא איפור? לא. נעל? לא. אז מה זה? אתה מאוד תופתע לגלות. מה זה? מוכן? כן, יא. זה... מה זה? אביזר. מה עושים זו? זה אביזר. מברשת. אתה מתחיל לנחש? יש ניחושים? מה יש בתוך השקית? מה הפעה? זה כיף. יאללה בוא נעשה, תנסי. בוא נעשה. אני עושה את זה בלי מראה. כן. הנה, כל השיער שלי אסוף? כן. אוקיי. עשיתי נכון? כי? מישהו מגיע. בדיוק עכשיו. מי מגיע? כן. אני ודניאל מנסים להבין איך שמים את הפאה שהזמנתי בבלק פריידי. אומי גאד, למה הזמנת אותה? נראה לי לא שמתי אותה טוב. נראה לי זה לא... לא הגיוני. זה לא עולה מותח. רגע, לא, אבל לא שמתי אותה טוב. רגע, תרזיקי.
שומע. משהו פה לא הגיוני. משהו פה. זה אמור להיות פה ארוכה. ככה היא כל יום עושה לך בערב, היא עושה לך כאילו סרטים. אני עושה כיף. ניסינו להבין איך הפה הולכת, ודי הבנו, בעיקר שרון הבינה. היי גייז. אז ניסינו להבין, והצלחנו. ממש יפה לך. כן, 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 ואני חושבת ששנה הבאה. אני גם אעשה ורוד. זה באמת יפה לך, זה כזה בלונד ורוד. נכון. את חייבת להיות בלונדינית. אולי אני אעשה בלונדינית. אין, אין, בלונדיניות נהנות יותר, זה בטוח. איזה יפה. למה חושבת עשיתי בלונדינית? אה. כי בלונדינים נהנים בזה. אז את זה נדע בפרק הבא. שמנו לב שלא פתחנו עדיין את הלוח שנה שלנו היום, ומיה ודניאל מאוד רוצים לעזור לי. וכאילו לא נעים לי מיליה שאני עושה את זה בלעדיה, אבל אני ממש מקווה שהיא תירדם. או, זה קרם גוף בריח של ורביין, ורבנה. נעשה ככה, שבמקרה וליה תבוא והיא תרצה ושהיא לא תעלה, וזה נעשה כאילו לא פתחנו. נראה לי הזדמנות נפלאה לסיים את הוולוג, מה אתם אומרים? רוצים להגיד לכולם לילה טוב? אני גם רוצה להגיד. הפי וולוג מכה? הפי וולוג מכה. הפי וולוג מכה ותירשמו לערוץ. או, חמוד, מקצוען. יאללה, ביי. כן, אבל רק השוויסרים עושים את זה.